רואים זה? זה סיאט ליאון SE. זה טרסדורס, 3 דלתות, זה גג שמש, זה גרסה ספורטיבית של סיאט ליאון. טיפה יותר מקוצר בשלדה, טיפה יותר הדוק, טיפה יותר אוחז, טיפה יותר זה, רק במנוע קצת פחות. אמנם גיר ידני 6 הילוכים, אבל המנוע 1.4 טורבו עם 122 סוסים, אין לו מספיק מיץ. הוא עדיין מאיץ מהר, 9 שניות ל-100, יש לו מהירות סופית טובה, הוא נוסע מצוין, אבל שוב, אם רוצים באמת ספורטיבי, לכו למנוע גדול יותר, על ה-1.8. פנסי לד מקדימה, הג'אנטים האלה, כמו שאמרנו, הצמיגים, המראה שלו, כל הזמן מושך מבטים. האוטו הזה מאוד חסכוני בדלק, בהתחשב בעובדה שיש לו גם אפשרות טיפה לתת קצת יותר. 130,000 שקל לסיאט ליאון הזה, לדגם הזה. כשמדברים על הדגם הגבוה יותר, המחיר כמובן עולה. הוא נותן פה מערכת סאונד מצוינת, ויש פה עוד הרבה אבזורים נוספים אחרים. יש לו פיל טוב מאוד. השלדה שלו מצוינת, אוחזת מצוין. יש פה מצבי נהיגה, זה גם עושה תאורה שונה בתוך האוטו, במכונה שהוא עושה רושם. בסך הכל, היה לי כיף בחברתה. חוץ מכשיש במפים, ואז היא לא כל כך, היא טיפה בועטת. היא סלסה, אבל בלי העקיצה. סיאט ליאון SE 1400 ידני, אחלה מכונה.